אותי? סע, סע, סע. מה קרה? מה קרה? מה קרה, אלי? לא, כלום. אמרתי שאני שונא את שלומי. למה? לא, תגידו, אני לא אשום עד למטה. אל תסע מהר אז. וואי, איזה חלק זה! מה אתה? תסתכל רק לנוף. כן, קשה, אני גם מנסה להסתכל. וואו. מה, הברמים פה קצרים? כן. לא, פה זה חלק טחון, אבל עכשיו מתחיל להיות כיף. אתה יודע מה? אני יורד ואני מסתכל רק לנו. אחי, מדהים. כן. זה מה זה. קשה להתרכז, וואו. מדהים. מזכיר את דרך הסוכה. כן, לא, האדמה פה... הגוון, לא, הגוון גם ירוק. איזה יופי. יאללה. Hello? וואו, איזה יופי, וואו! וואו! מגיע לי האחורי בטירוף. מה, מסלול מדהים.
מישהו גר פה, אתם מבינים? עכשיו אנחנו נעשה עוד מסלול, הרבה יותר כיף. סע. הוא גם לא מעייף, אלי. Are you?